מר יעבור לדום. משמר דום! המשמר יעבור לדום. משמר דום! נשיא המדינה שמעון פרס, מכובדי נשיא צרפת פרנסואה הולנד, הגברת ולרי טריוולר, מיסיור לפרזידנט, בינבנו אין ישראל, וזאת אנברי עמיד ישראל. ברוך בואך לישראל, ידידנו נשיא צרפת, בשם ממשלת ישראל ואזרחי ישראל, אני מקבל בברכה חמה את פניך, את פני הגברת טריוולר, את פני שרי ממשלתך ואת פני המשלחת המכובדת והגדולה שמלווה אותך. זהו הביקור הראשון שלך כנשיא בישראל, מדינתו האחת והיחידה של העם היהודי, שהיא גם הדמוקרטיה היחידה, דמוקרטיה משגשגת ויציבה בלב המזרח התיכון הבלתי יציב. הקמת מדינת ישראל לפני 65 שנים הייתה נקודת שיא בתחייתנו הלאומית. התנועה הלאומית שלנו, הציונות, הושפעה רבות מן העקרונות הנשגבים של המהפכה הצרפתית. ליברטה, איגליטה, פרטרניטה, חירות, שוויון, אחווה, ואני מוסיף, קדמה, זכויות האדם וריבונות העם. ריבונות העם, לא ריבונות השליט. אנחנו, אדוני הנשיא, המדינה היחידה באזור שמקדשת את העקרונות הללו. וכל הערכים הנעלים האלה, שאותם נשא בגאון העם הצרפתי לפני 225 שנים, הערכים הללו חוללו מהפכה מהותית בתולדות האנושות. הם גם הניעו את תהליך הקמתן של מדינות הלאום, ביניהן, לימים, גם מדינת ישראל. הקשרים בין צרפת לישראל הם ארוכי שנים והם עמוקי שורשים. אנחנו מוקירים את תרומתה המכרעת של צרפת לביטחוננו בשנים הראשונות והגורליות של המדינה. קשרים שלך, אדוני פרס, הנשיא פרס, היה חלק חשוב ביותר בכינונם. אנחנו שומרים על הקשרים הללו, ואנחנו מטפחים אותם.
שוחחנו על כך הנשיא הולנד בפגישותינו הקודמות ובשיחותינו, ונרחיב בהם בוויכוחה החשוב בישראל. ישראל רואה בצרפת ידידת אמת. צרפת, כמו ישראל, שואפת למזרח תיכון יציב, מתון, שבו העמים חיים בשלום זה עם זה, בשלום, בביטחון ובכבוד הדדי. השאיפה לשלום עם שכנינו הייתה ונשארה משימה מרכזית של מדינתנו. צרפת מבינה היטב את הסכנה הטמונה בגורמים קיצוניים, גורמים שאינם בוחלים באלימות ובטרור כדי להשיג את מטרותיהן השפלות. אתם לאחרונה חוויתם את האכזריות של הטרוריסטים הללו. וצריך להבין שזה לא רק שהמטרות של הטרוריסטים אינן מצדיקות את האמצעים הנאלחים שהם משתמשים בהם. זה שהאמצעים הנאלחים והרצחניים חושפים את מטרותיהן האמיתיות. לא שלום, לא חופש, לא זכויות האדם. מי שקורט ראשים, מי שהורס ופוצע ורוצח אנשים חפים מפשע, פניו אינם לשלום, לא לקדמה, לא לחירות, לא לאחווה. אתה, אדוני הנשיא, לא רק מבין כל זה, אתה גם פועל מול גורמים אלה. אתה קיבלת החלטה אמיצה לשגר חיילים צרפתיים להילחם בטרוריסטים רדיקליים אסלאמיים בליבה של אפריקה. אנחנו מעריכים את ההחלטה הזאת. אנחנו יודעים מה היה כרוך בה. אתה מגלה עמדת תקיפה גם בסוריה וגם מול הניסיונות הבלתי פוסקים של איראן להתחמש בנשק גרעיני. אסור שאיראן תתחמש בנשק גרעיני. הדבר הזה יסכן לא רק את ישראל, ולא רק משטרים ומדינות במזרח התיכון, זה יסכן גם את צרפת, גם את אירופה, את העולם כולו. אדוני הנשיא, בביקורנו המשותף והמרגש בטולוז, אחרי הרצח הנתעב, ראיתי את עמדותיך הנחרצות נגד האנטישמיות. ראיתי את יחסך החם לקהילה היהודית בצרפת. ראיתי מול עיניי מנהיג עם עקרונות, וראיתי מול עיניי מנהיג עם אנושיות עמוקה. אדוני הנשיא, ידידי פרנסואה, בביקורך בישראל תוכל להתרשם באופן ישיר ובלתי אמצעי מנס התחייה של העם היהודי במולדתנו ההיסטורית. אני בטוח שתתרשם מיופיה של ארצנו, ארץ התנ"ך. אני בטוח שגם תתרשם משמחת החיים של תושביה. אציג בפניך את החדשנות, את היצירתיות התוססת של אזרחינו בתערוכת הייטק מיוחדת. אני בטוח שיש הרבה מקום לשיתוף פעולה בינינו בתחום הזה ובתחומים רבים אחרים. בישראל חיים מאות אלפי דוברי צרפתית. הם מקיימים קשר הדוק עם צרפת. הם תורמים תרומה עצומה למדינת ישראל ולקשר החי והתוסס בינינו. אני יודע להעריך את גדולת היצירה הצרפתית בפילוסופיה, בתורת המדינה, באמנות, בספרות, במדע. תרומה צרפתית עצומה לתרבות האנושית. זאת התרבות שאנו שואבים ממנה חלק חשוב ביותר מערכינו, וזאת התרבות שאנחנו מחויבים להגן עליה יחד למען עתידנו המשותף. אדוני הנשיא, אתה אורח רצוי ומוערך ביותר במדינתנו. אזרחי ישראל כולם מושיטים את ידם אליך בידידות אמיצה ובברכת שלום. ואני חייב פה שוב לצטט את נשיאנו, הנשיא פרס: "Vive la France,
Vive Israël et vive l'amitié entre nous. Bienvenue. Mishmar yavor ledom. Mishmar dom. Mishmar yavor lenoach. Mot noach. Mishmar yavor ledom. Mishmar dom. Mishmar yavor lenoach. Mot noach.